היום אנחנו חוזרים בזמן לליגת האלופות של 2004. כמה מהקבוצות הכי איקוניות חזרו למשחק. טוב, אז איך שזה יעבוד, אנחנו נצא ישר למשחקים ונתחיל מהמשחקים של ה-16 הגדולות. אבל לפני זה, בואו תראו מה קרה בבתים. בגרופ A, ג'רארד הקפטן של ליברפול לקח אותם ל-16 הגדולות. וטוטי הקפטן של רומא עם 6 גולים ו5 אסיסטים, גם הוא לקח את רומא ל-16 הגדולות. בגרופ B, הגלקטיקוס רקדו את כל הדרך שלהם ל-16 עם 0 הפסדים בבתים. בולק, שוויינשטייגר וביירן גם כן עלו. ואייקס הייתה קרובה מאוד ליובנטוס שהייתה צריכה את זלאטן ודל פיירו שיהיו שם לעזור לה לעלות. ויונייטד גם רומסת את הבית שלה עם השותפות המיוחדת שהיה לרונלדו, נביל, ריו ורוני. לברקוזן הפתיעה אותי וגרמה לארסנל המטורפת עם הנרי וויירה לסיים במקום השני. בגרופ F היה לנו את מילאן, הקבוצה אולי עם השחקנים הכי מוכשרים הטורניר הזה, שגם לברצלונה האגדית של 2004 לא הספיק אפילו בשביל לנצח אותם פעם אחת. אינטר רמסה את הבית שלהם עם אדריאנו שנתן קרי והיה השני שהפקיע הכי מלא בבתים. בגרופ H צ'לסי ואתלטיקו נלחמו על המקום הראשון. המובילים של צ'לסי היו רובן, למפרד ודרוגבה, ואתלטיקו סיימה שנייה עם מלך השערים של הבתים, פרננדו טורס. אז אלו הם חברים המשחקים של ה-16 הגדולות, ובמשחק הראשון כן, יש לנו את ברצלונה הגדולה נגד יונייטד הגדולה. בואו נצא לזה. אז אנחנו יוצאים לדרך למשחק הראשון שלנו. בדקה 32 של המשחק יונייטד כבר הייתה מסוכנת. נותן את זה לרוני, רוני עובר שם את מרקץ ורוני למשקוף. אבל אז וניסטלרוי חיפה על רוני ועשה את זה. איקס לווניסטלרוי, וניסטלרוי יש לו שטח, וניסטלרוי עובר אותם, וניסטלרוי בשמאל. לא יודע אם הוא שמאלי אבל איזה בנגר. ואז הגיע המצב המסוכן של ברצלונה. מה רונלדיניו יעשה שם? רונלדיניו! ואווארד לוקח איזה עצירה של אווארד. רונלדיניו לא ויתר עדיין ונתן את כל כולו בניסיון לבשל לקווינסי, אבל אז ריו פרנדיננד עשה את זה. נותן את זה לקווינסי, קווינסי, איי! ואיזה חטיפה של ריו פרנדיננד. ואז הגיע גם הרגע של רונלדו הצעיר שרצה להוכיח שהוא בין הטובים בעולם. נותן את זה לווניסטלרוי, אחד על אחד, בום! וניסטלרוי, איזה שער. וככה יונייטד הדיחה את ברצלונה, וסר אלכס לוחץ ידיים עם רייקארד, ותוך כדי שהיה את המשחק של ברצלונה נגד יונייטד, היה את אינטר נגד ליון. בואו נעבור למשחק הזה. ליון התחילו את המשחק הזה טוב עם הצ'יפ המטורף הזה של אסיין. עדיין ספרינג, מוסר את זה לרמירז, רמירז בועט, אסיין מרחוק באוויר. מה זה היה הבעיטה הזאת הרגע? מה זה היה הגול הזה? ורון עושה שם סקילס לפבלי, מחזיר את זה לורון. ורון בועט והשחקן הזה עוצר. ויירי, איזה טיל של ויירי. ואז רמירז ומלודה ניסו לפרוץ את ההגנה של אינטר, אבל טולדו היה במקום. ולמרות שליון תקפה יותר, אינטר עשתה לה התקפה קבוצתית עם כדור ענק של אדגר דיווידס האגדי. המגן כן שולח אותו יפה מאוד. פבלי נותן את זה לוורון, ממשיך, ורון, מה ורון יעשה משם? ויירי בועט, וויירי עם צמד, איזה שחקן ויירי. ליון המשיכה עדיין לשחק יותר טוב, אבל הם פשוט לא יכלו לעבור את החומה של טולדו. ג'אנג'יניו בועט וטולדו לוקח לו גם את זה. ויירי מחזיר את זה לסטנקוביץ' 1 על 1, וסטנקוביץ' מסיים את הסיפור 3-1 אינטר. ליון כבר לא יכלו לנצח את המשחק הזה שטולדו משחק ככה. הוא יעשה שם ספינגת פור וטולדו עוצר עוד אחד. בסוף ליון הצליחו להכניע את טולדו, אבל המשחק נגמר 3-2 ואנחנו נעבור למשחק הבא שבין ביירן וולנסיה. למרות שוולנסיה עלתה נגד ביירן היא לא פחדה והצליחה להכניע את אוליבר קאן. נותן לאלדון אגוסטו נותן לדיוויו, דיוויו בועט ומכניע את אוליבר קאן. מה איימר יעשה? מוסר את זה לפיורה מול השער, נותן צ'יפ ועוד שנייה שם לו את זה. וזה גם היה המצב האחרון במשחק הזה, וביירן החזקה של 2004 גם מודחת, ותוך כדי שהיה את המשחק של ביירן, ליברפול נסע לספרד להתארח אצל אתלטיקו. אז במשחק בין אתלטיקו לליברפול היה רק מצב אחד לכל קבוצה, והמשחק נגמר 0-0 גם בהערכה, ואנחנו הולכים לפנדלים. אתלטיקו בינתיים ביתרון ופיקה שם את זה ברשת. בוא נראה מה הם יעשו. ליברפול, וואו, ופרנקו לוקח עוד כדור. הכל על דודק וזה, ואתלטיקו עולים לשלב הבא. אז כמו שראיתם, אתלטיקו הדיחה את ליברפול, ועכשיו אנחנו יוצאים לסיבוב השני של השלב של ה-16 ויוצאים למשחק הגדול שבין ארסנל למילאן. זה היה המשחק הכי התקפי שהיה לנו עד עכשיו. ארסנל ניסו עוד הפעם ואז גם מילאן היו מסוכנים מאוד וניסו את המזל שלהם נגד לחמן שהיה במשחק בין הטובים בקריירה שלו. ועם משחק קבוצתי יפה של מילאן, סידרוף ביקש את הכדור מפירלו ולא ויתר עד שהוא הגיע עד הסוף. להיכנס קדימה, מנסה להיכנס, עדיין ממשיך
ממשיך להיכנס סידרוף, מה זה הגול הזה? סידרוף. והגיע שריקת הסיום, והגול של סידרוף גם היה המשחק, ומילאן מדיחה את ארסנל הגדולה. ואנחנו עוברים ללברקוזן מול יובנטוס. הוואן מן שואו של לברקוזן עשה זאת שוב. ברבטוב, מה? איך הוא הכניס את זה? ברבטוב, הבן אדם שלקח את לברקוזן לפה, רוצה לקחת אותם גם עוד יותר רחוק. נותן את זה לזלטן, מה זלטן יעשה? זלטן נותן את זה לדל פיירו, דל פיירו שם את זה ברשת. דל פיירו נותן את זה לאמרסון שמחזיר את זה לנדווד, ונדווד קרוב ממש. דסילבה נותן את זה לברבטוב, מה ברבטוב יעשה משם? ברבטוב בועט, מוסר את זה לאיברהימוביץ', מוסר את זה לאמרסון, משאיר לדל פיירו, 1-1, דל פיירו בועט, וקיארקוס, השוער של לברקוזן, עוצר את זה. עברנו להערכה ולא היה שום מצבים בהערכה הראשונה, וגם בהערכה השנייה. וזה אומר שאנחנו הולכים לפנדלים, ויאללה בואו ניצא לזה. טוב, הקשר נשמה של יובנטוס, בואו נראה אם הוא ישים את זה, אמרסון שם את זה לחיבור. אם הוא ישים את זה לבופון, שם את זה לבופון. יובנטוס שם את זה לחיבור. על בופון עכשיו, אם בופון ייקח את זה, לא, לברקוזן שמים את זה ברשת. של השישי ביובנטוס, זמברוטה, ג'ונס מכניע את בופון, איך בבווי שם את זה ברשת. פנדל שביעי, האם ג'רמין ישים את זה? ג'רמין, בופון לוקח לו את זה. וכמו שראיתם חברים, יובנטוס הדיחה את לברקוזן. ואנחנו עוברים למשחק בין צ'לסי ל-PSV. אז המשחק הזה היה נראה נורא חד צדדי בשביל צ'לסי, וצ'לסי רק עשתה לחץ ברחבה שלהם, אבל הם לא הצליחו למצוא את הרשת. ובדקה 55 השלישייה האימתנית של הבתים, רובן, למפרד ודרוגבה יצאו קדימה. עכשיו, רובן, מה רובן יעשה? רובן נותן למפרד שולח את זה לדרוגבה מוריד ביטה בשמאל והשוער אין לו סיכוי אפילו. ובדקה 86 פאולו פררה המגן הימיני של צ'לסי סגר את המשחק עם הגול המדהים הזה. זהו, אז נותרנו רק עם המשחק של ריאל נגד רומא בשלב של ה-16, ובואו נראה מה קרה שם. כבר בדקה 28 רומא היו במצב מסוכן מאוד מול איקר קסיאס, אבל מהמצב המסוכן שלהם הגיעה תמורה לצד השני. פלוס לוקח לו את זה, זידן מוסר את זה לראול, רואה את ארניין לבד, ארניין פול לבד, ארניין רץ לשער, מה ארניין יעשה? האם הוא הפקיע את ה1-1 הזה? ארניין שם את זה ברשת. איזה שער של ארניין הגדול מכולם. רומא המשיכה להיות מסוכנת מאוד. קסאנו מנסה לעבור את סמואל, קסאנו בועט וקסיאס לוקח לו את הכדור הזה. מנסיני דרוסי ממשיך ללכת, דניאל דרוסי בועט לקסיאס, וקסיאס לוקח את זה עוד הפעם. ויש סיבה למה לריאל הזאת קוראים גלקטיקוס, פשוט תראו איזה מהלכים יוצאים מן הכלל. מוסר את זה לגוטי לראול ישר, ראול, מה ראול יעשה? איזה עקב של ראול לרונלדו, זידן, סמואל שולח את פיגו לבד, האם הוא ילך כל הדרך? לא, זה ראול לבד, ראול רץ, ראול נותן בקטנה לארניין, וארניין שם את זה ברשת. אז במשחק הראשון יש לנו דרבי איטלקי בין יובנטוס ואינטר, בין העיר טורינו למילאנו. בואו נתחיל את זה. וכבר בדקה הרביעית אינטר הפעילה לחץ גדול על יובנטוס. סטנקוביץ' 1-1 על בופון, בועט לו לפינה הקרובה ובופון לוקח את זה. מה סטנקוביץ' יעשה? מוסר את זה לאדריאנו נכנס פנימה, ובדקה 73 יובנטוס יכלו לסגור את המשחק הזה, אבל השוער שהביא את אינטר לשלב הזה היה עוד הפעם במקום. כנס בין כולם, נותן את זה לדל פיירו בועט וטולדו עוצר לו מול הפנים. אז נגמר המשחק ונכנסנו להערכה, אבל שני הקבוצות היו עייפות מאוד ובהערכה לא היה מצבים, וזה אומר שיובנטוס עוד שלב פעמיים ברציפות הולכת לפנדלים. גוניס בועט, קרגוניס שם את זה לבופון לפינה, קנבס פררה שם את זה צד ימין, 3-3 בפנדלים. זנטי הקפטן בועט עכשיו, זנטי שם את זה לבופון לחיבור. שעברן זוכר שהיה לו פנדל מטורף, אמרסון בועט את זה, שם את זה לפינה, רואה שטולדו גבוה ממש, פבלי שם צ'יפ לבופון ובופון עוצר את זה. טולדו היה שם בכל המצבים לאינטר, עכשיו, האם הוא יהיה גם עכשיו? טולדו, אני רואה שהוא גבוה, אבל קרבלו קוריאה שם את זה ויובנטוס עולים לשלב הבא. אז במשחק הבא יש לנו את המשחק המטורף בין ריאל מדריד ליונייטד. האם רונלדו הצעיר יוכל להוכיח את עצמו וריאל תקנה אותו? בואו נצא לזה. היו המון שאמרו על סקולס שהוא אולי הקשר הכי טוב בכל הזמנים מכל מיני בחינות, והוא הוכיח את הגאונות שלו גם עכשיו. אני מנסה לעבור טיפה, נותן לבניסלרוי, מחזיר לסקולס, סקולס מקפיץ אחורה, סקולס נותן את זה לגיקס, מה גיקס יעשה? האם הוא יסובב משם? עובר אחד, בועט ואלגולרה עוצר לו את זה, סקולס חוטף לו אבל מכניס את זה, שם את זה ברשת. איזה שער של יונייטד, איזה שער של סקולס. הזמן התחיל לעזול והגלקטיקוס התחילו לצאת קדימה בצרורות על גבי צרורות, ורק שלחו כדורים לשער של טים האווארד. פיגו לארניין, ארניין 1-1, ארניין בועט בשמאל והאווארד לוקח. סמואל לארניין, ארניין לזידן, זידן, האם הוא יבט משם? זידן מתקדם קדימה, בועט פעם
מראים את זה, R9 מסמן לו, R9 מתקדם קדימה נוגח, והאווארד לוקח עוד הפעם. ל-CR7 היה המון לחץ על הכתפיים, וזה נראה שזה השפיע עליו ברגעי האמת. קריסטיאנו 1 על 1 בועט, וסמואל לוקח לו את הכדור הזה. הוא רץ קדימה, מה רונלדו יעשה? רונלדו 1 על 1. רונלדו! סמואל לוקח לו את זה גם. וזהו זה, יונייטד מדיחה את הגלקטיקוס, ויונייטד בחצי גמר אשכרה, שהם עברו ככה את ריאל, ואנחנו עכשיו יהיה לנו את המשחק של אתלטיקו נגד ולנסיה, ואיזה מטורף, איזה מטורף, איזה מטורף. טוב, אז היה רק מצב אחד יחיד ומיוחד במשחק הזה, וזה המצב הזה שפרננדו טורס, מלך השערים של הבתים, הראה שהוא יודע גם לבשל, ומיקולי הכניס את הגול היפה הזה, וכן, זה היה התוצאה שנגמרה, וכמו שאמרתי, זה היה המצב היחיד במשחק, וזה אומר שאנחנו נצא עכשיו למשחק שבין מילאן לצ'לסי. היה שני מצבים מסוכנים ממש לשני הקבוצות, אבל מה שקרה כמה דקות אחרי המצב של גול, אני חושב שכולנו לא ציפינו לו. גטוסו מוסר את זה לשישוונצ'קו, שישוונצ'קו מסתובב, נותן את זה לקקה, קקה על טרי, קקה מסתובב על טרי ושם את זה לחיבור. איזה שער, פאול למילאן. שישוונצ'קו ירים את הכדור הזה, שישוונצ'קו מרים, פירלו לבד, פירלו לוקח את זה, פירלו בועט, ואיזה טיל החיבור, 2-0 מילאן. מה רוי קוסטה יעשה? רוי קוסטה, טרי חוטף לו את זה, מגיע לתומאסון, תומאסון מוסר את זה לשישוונצ'קו, שישוונצ'קו מסובב את זה, ואיזה שער של שישוונצ'קו, מילאן 3-0, ומילאן עולים לחצי גמר, ואם זה לא מספיק, שישוונצ'קו ממשיך להתגרות בהם. אז אחרי שמילאן הביסה את צ'לסי, אלה המשחקים של החצי גמר, ויובנטוס בשלב אחרי שלב בדרבי איטלקי. הפעם זה נגד קבוצה עוד יותר טובה מאינטר נגד מילאן האגדית. נתחיל קודם כל עם המשחק הזה, ויאללה בואו נראה איך הוא היה. ליגת האלופות, המקום שאנשים חולמים עליו, אבל לא כולם זוכים להיות בו. יש פה את שני הקבוצות שרוצות את התואר הגדול. יובנטוס שלא זכתה מ-1996 לראות אותו, ומילאן שלא זכתה מ-2007. שני הקבוצות עלו בלי פחד, עם טקטיקה התקפית חזקה, הייתה התקפה אחר התקפה. כל התקפה הייתה הכי מסוכנת שיש, ובואו תראו איך נגמר המשחק המטורף הזה. נדווד עם הכדור, נדווד מוסר את זה לדל פיירו, דל פיירו מול השער בועט, ודידה לוקח. האם דל פיירו ישים את זה בשביל יובנטוס? פאול כל כך קרוב לרחבה, דל פיירו ניגש ליוות עם נדווד לידו בועט, והחומה של מילאן לוקחת את זה. פירלו מוסר את זה לקרספו, קרספו מול השער, קרספו, מה קרספו יעשה? מוסר את זה לקקה, קקה בועט בשמאל, קקה מוסר את זה לגטוסו, גטוסו, מה גטוסו יעשה? מחזיר לקקה, קקה לשישוונצ'קו מול השער, שישוונצ'קו מחזיר לקקה, ואיזה פוזישן של בופון. מלדיני לוקח לו את זה, מלדיני נותן את זה לשישוונצ'קו, איזה הכיף של שישוונצ'קו לקקה, קקה מחזיר לקרספו, לקרספו יש מלא שטח, קרספו רץ ודי אולי מבזבז את ההזדמנות הזאת. קרספו מהצד, מחזיר את זה למלדיני, מלדיני לשישוונצ'קו, שישוונצ'קו רוי קוסטה מסמן לו, רוי קוסטה מול השער, נותן לסידרוף, סידרוף בועט, נותן את זה לקקה, מה קקה יעשה? קקה מנסה לעבור, קקה עובר לשישוונצ'קו, שישוונצ'קו עם הכדור, מה שישוונצ'קו יעשה? מוסר את זה לסידרוף, סידרוף נותן לקרספו מול השער, קרספו בועט, ואיזה חטיפה של קנברו. נדווד מרחוק, נדווד עובר, מנסה לעבור את פירלו, עובר את פירלו, רץ לבד, נדווד מול השער בועט, ודידה לוקח. נדווד ייגש לקרן, ירים אותה, לייטי מנסה לנגוח את זה, זמרו אותה. קקה, מה קקה יעשה נגד אמרסון? מוסר את זה לפירלו, פירלו יכול לבעוט מרחוק כמה שטח, פירלו בועט. מה קנברו עושה? מנסה לחזור אחורה, אינזאגי מנצל את הטעות הזאת, תומאסון עקב לסידרוף, סידרוף בועט לבופון, ובופון לוקח את זה גם. אמרסון לוקח את זה עם הראש, פירלו יכול לקחת, איזה יופי של פירלו, פירלו מוסר את זה לסתם, סתם בועט מרחוק, טורה מוצר את זה אינזאגי, תן את זה לקנבס פררה, קנבס פררה לאמרסון, אמרסון לזלייטה, זלייטה שם את זה ברשת, דקה 120, יובנטוס מנצחת את מילאן ב-1-0 ועולה לגמר, לוקחת הכרטיס לגמר הגדול. איזה מטורף. אז אחרי המשחק המטורף הזה בואו נלך לראות מה קרה במשחק האחרון של החצי גמר של מנצ'סטר יונייטד נגד אתלטיקו מדריד. יונייטד הייתה נראית רמה אחת יותר מאתלטיקו מדריד, שכבר לפני המחצית וטיפה אחרי היה לה שני מצבים מסוכנים מאוד, ואחד מהם הוא רוני שפגע במשקוף. אבל אז היה נראה שיונייטד הולכת לגמור את המשחק הזה עם המהלך הבא. דריבל, מה זה הדריבל היפה הזה? רוני מוסר לאיינזה, איינזה מרים, מגיע לקין, קין נוגח, גיקס שם את זה ברשת והולך להתחבק עם סר אלכס פרגוסון. אבל שאתה לא מנצל את כל המצבים שלך במשחק יכולים לחזור לך, וזה מה שמלך השערים עשה. מיקולי נכנס לרחבה מול השער, נותן את זה לפרננדו טורס, ופרננדו טורס משווה את זה. התחילה הערכה, אבל בהערכה לא היה מצבים לאף קבוצה, וזה אומר שהחצי גמר יקבע מי עולה לגמר בפנדלים. סמית, מי שהחליף את רונלדו בועט עכשיו אם אני לא טועה, סמית מחטיא את זה, לא בטוח רונלדו היה מחטיא את זה. מיקולי שם את זה ברשת. האם סא ישים את זה? סא שם את זה. פיקה
שם את זה ברשת, 3-2 לאתלטיקו. יונייטד החטיאה 1 סקולס, שם את זה לפינה. פרננדו טורס, אם הוא יחטיא את זה עכשיו, אחרי כל הטורניר הזה, פרננדו טורס לא מחטיא את זה. לא יודעת שקין בועט ככה. קין שם לו צ'יפ. אם פבלו שם את זה, אתלטיקו עולה לגמר נגד יובנטוס. איזה מטורף חברים, יאללה בואו נצא לגמר הזה בין אתלטיקו ליובנטוס. מהפינה השמאלית יש לנו פה את פרננדו טורס ואתלטיקו שרוצים את זה, ויש לנו פה את יובנטוס וכל האגדות שלה שרוצים את זה. הגמר התחיל טוב לטובת יובנטוס, עם כדור גדול של בלאסי לנדווד ונדווד לזלטן. כבר בדקה הרביעית, נדווד מוסר את זה לזלטן, זלטן מול השער, מה זלטן יעשה שם? זלטן מנסה לעבור, עדיין עם הגף, זלטן מסתובב, מנסה לבעוט, זלטן ופררה חוטף לו את זה. וזה נמשך עם הניסיון בלחץ הזה של דל פיירו. מתקרב לרחבה, דל פיירו מול השער. דל פיירו מנסה לבעוט והבלמים לוקחים לו את זה. ושני הקבוצות לא הצליחו לייצר מצבים עד הדקה 79, שבדקה 79 פרננדו טורס הגדול מצא את מיקולי. פיקה מוסר את זה לפרננדו טורס, פרננדו טורס איזה כדור למיקולי, ובופון לוקח. ואז כמה דקות אחרי זה אתלטיקו הפעילה את הלחץ ורצתה לסיים כבר את הגמר הזה, אבל בופון לא נכנע ללחץ. וס, הוא יכול לבעוט, ארוואס בועט את זה. מיקולי הולך מהצד, זמברוטה חוטף לו את זה, מוסר את זה לבלאסי. טוב, זה נראה שאנחנו הולכים להערכה. לאיטי לדל פיירו. התקפה האחרונה ליובנטוס. בואו נראה אם הם יצליחו לעשות עם זה משהו. כדור נדווד בועט! ויובנטוס לקחו את הגמר הזה וזכו בליגת האלופות. ויובנטוס מניפה את הגביע, ואיזה רגע לסיים את זה. תודה רבה שצפיתם.